אולי סודה מורידה דם? אתה אמרת לי דם זה קטם שלא יורד. אל תדחוף לי סודה עכשיו. אתה חייב לי. אנחנו צריכים להפסיק עם העבודה הזאת. מה זה לעזוב? למה מה זה פה חוג? היינו צריכים להיות מתים, אנחנו חיים. בוא ניקח את הכסף, נעשה איתו משהו טוב. נעזור לאנשים ואלוהים יעזור לנו. אשכרה. אחי, גם שם טוב. מה? זה הבטק שלך. לא יודע. מיד ניווכח. בכלל לא הבנתי למה אני אישה. אתה רוצה לפתור רק תקים של גברים? זה אי שוויון. מה זה? פית הקוקסינל? אתה אומר את זה כאילו זאת כללה? הוא איך הבל עלמין, נשרף לך החוט. אלוהים, אני לא מצליחה ואני חושש שזהו. יום אחד הוא יבוא. רגש זה כמו עתינים, לא צריך ללחוץ. איך שאתה אוהב? הוא יבוא. אני מאמין בזה וזה יקרה. וואו! אולי סטור. אתה המלאך שלנו. אני דמיינתי שיש מלאכים, אבל לא דמיינתי אותם. אתה רעב כפרה.